אבן, אנחנו כאן בעוד תוכנית איתכם. שלום, ערב טוב אבי. ערב טוב משה. אתה היום מתייסר או מתמסר? תשמע, לא אהבתי את השיח הזה, זה שוביניסטי מדי. אפרופו. אבל גם אמת. אפרופו הסיפה של הטור של המצלגה. אבל גם אמת מותר לה להיאמר. טוב, בסדר, אני לא בטוח שזה אגב קולע למי שביבי רוצה. זאת אומרת, להעביר את החבר'ה שעברו לגדעון סער בחזרה למחנה שלו. לא בטוח שהמתייסר נכון, אבל המתמסר כנראה לפחות בשמאל. אגב, אבל זה לפחות שינוי השיח. כבר נמאס מהכאבי בטן והקצוצים והקיבוצים. כן. מתייסרת ומתמסרת. יפה. שחור לבן, מתחילים. על ימינה, אתה יודע, בסוף הסיפור של ימינה... חשבתי שתדבר על מישהי אחרת אחרי הפתיח הזה. נו, על מי? לא, על ימינה, נדבר. אבל היא בימינה עדיין. כן. יש לנו את סילמן שאולי לא בימינה, נדבר עליה תכף, ואת שקד שאולי... אתה מכיר את המשפט שאומר שאם יש לך הרבה בעיות, אתה לא מדבר על כולם, אלא אתה שואל מה הסיפור של הבעיה עצמה. הסיפור של הבעיה עצמה, של שקד... זה מאמר ישיבתי, בואו לפחות נחדש לצופים, שרב חיים מבריסק, אחד מגדולי המקנים, אמר שכשיש הרבה שאלות לא מחפשים הרבה תשובות, אלא תשובה אחת שתפתור את זה. לכל השאלות. אז מה השאלות שלך? אז כשאתה שואל למה פתאום הילד שקד פתאום נזכרת בבייס הימני שלה, ולמה סילמן פתאום מחפשת עתידה ביש עתיד, וכל מיני שאלות שאתה רואה ממה שקורה שם, התשובה היא אחת, בסקרים הפנימיים וגם חלק מהפומביים, ימינה מתנדנת על אחוז החסימה, וחלק מהם למטה. בכולם יש שישה, שבעה, היה גם סקר של תשעה מנדטים. אני ראיתי, קודם כל אצל פילברי הייתה ארבעה, ואני יודע ששם זה היה מתחת לארבעה, הוא הגיע להם כלפי מעלה. זה היה אבל לפני חודש. מאז כבר הוא הצליח אצל פוטין חמש שעות. התמונות אצל פוטין בוודאי עשו לכל הבייס שלו ריגושים חזקים, וכולם חזרו הביתה. היו סקרים עדכניים אחרי הפגישה עם פוטין, שנעשו לפני הפגישה. אבל בוא נראה מה אמר נתניהו על הילד שקד שאיתה פתחנו. בליץ כאילו היסטרי של הילד שקד. זו הצגה. הצגה. הילד המתייסרת, שהיא תמיד מתמסרת בסוף. לשמאל. הם חושבים שהתרגיל הזה יצליח, הם ימשיכו לדבר ימין, וללכת עם השמאל זה לא עובד על אף אחד. זה לא עובד על הבוחרים שלהם. זה אפילו לא עובד על חלק מהאנשים בסיעה שלהם. כשאת אומרת למה את מתכוון, כשנתניהו אומר את זה, הוא מתכוון להגיד, אני לא מאמין למילה של אלת שקד, או שהוא בא לאתגר אותה ולהגיד, אם את באמת מתכוונת, קדימה בואי תעשי מעשה. אני לא חושב שבשנתיים של כהונת בנט, מישהו חושב שהיא זו שתפיל את הממשלה, והיא מכוונת הלאה לכיוון הרוטציה עם לפיד, כי היא לא תעשה את זה לבנט, אם לא עשתה את זה עד היום, היא לא תעשה את זה עכשיו. אבל השאלה באמת, ואני רוצה לדבר לגבי ימינה, האם, כמו שאמר פואד בשעתו, ענאל זל, הוא היה נוהג לומר. על העיר החמפואד. ברמה הפוליטית, כן, בוא נרגיש. אז אתה בעצם אומר על ימינה, הנל זל, שכולם כבר מחפשים את החמפואד. יושבת ראש הקואליציה, מחפשת את עתידה ביש עתיד, בוא נראה ששואלים אותה על העניין הזה, ואחרי זה נבין מה היא בדיוק אמרה. חברת הכנסת סילמן, את בדרך ביש עתיד? לא, ממש לא. כן, כן, כן. אני אמרה ממש לא, היה מקום שהיא לא ממש התפישה. היא לא אמרה, תקשיבו, זה שקר, לא היו דברים מעולם. כרגע היא לא ביש עתיד, כרגע בימינה. מהתחלת, מתחילת הדרך, שנפתלי בנט בא לאקזיט, יש שיגידו שזה לפונזי, כי באקזיט, עונת פונזי, כי באקזיט, המשקיעים גם מרוויחים, כאן המצביעים לא בטוח שהם מרוצים. והוא אחרי שנתיים מסיים, השאלה, מה תעשה אלת שקד, מה תעשה עידית סילמן, שהם בסוף באו, והיא יושבת ראש קואליציה, היא שרת פנים. אז אתה כבר רואה, הספינה טובה, את העכברים בורחים, כל אחד כבר מחפש. אתה יודע מה, כשאנחנו מדברים על הצלחה או כישלון של הממשלה, אני לא רואה שהספינה כל כך טובה. את חמש שעות של פגישה עם פוטין, להישאר שם לשבת, אני מניח שיהיו הרבה הזמנות. להירדם. בוא נראה, אגב, את פגישת בנט-פוטין, נדבר גם על זה. הפגישה עם הנשיא פוטין הייתה טובה מאוד ומעמיקה מאוד. אני רוצה להודות מכאן לשר אלקין, האיש והסקית, על העבודה יוצאת דופן גם בכל ההכנות לפגישה וגם במהלכה. הנשיא פוטין ואני שוחחנו על המצב בסוריה כמובן, הרי במובן מסוים הרוסים הם שכנים שלנו מצפון, וחשוב שננהל את המצב העדין והמורכב שם באופן חלק בלי תקלות. שוחחנו גם על תוכנית הגרעין האיראנית שמצבה המתקדם מעורר דאגה אצל כולם. רק מהסין כזה הלכתי להירדם, אז אין פלא שאלקין נרדם. כן, שמע, כן. זה אירוע מביך של, לא יודע, לדעתי כמומחה מהצד, לא מומחה גדול,
זה נראה פשוט חוסר הבנה של האירוע, לא מבינים את איך זה עובד שם, בא, מפנה אליו, התקשורת הישראלית שהיא היום הפכה לליבת עיסוקו של נפתלי בנט, הוא כל כך התרגל לחיבוק החמים, אתה יודע, אין פלא שאחרי כזה ליטוף נרדמים. שמע, חמש שעות. ליטוף זה דבר מרדים, הוא כזה ליטוף מהתקשורת הישראלית, זה מרדים. אתה יודע, צ'רצ'יל אמר בשעתו על הרוסים שאצלם, כל פעם שאתה נפגש עם הרוסי, אתה צריך לדעת מה האינטרס שלו. עכשיו, כשיושב איתך נשיא המעצמה השנייה בעולם, יש להגידו הראשונה, לא משנה, הוא ודאי איש עוצמתי עם הרבה כוח באזור, והוא לוקח אותך לחמש שעות, ואחר כך משאיר אותך בשבת, שאתה לא יכול לארגן מראש כנראה גם את החדרים, לבדוק יש האזנה, אין האזנה. תמים אתה לא צריך להיות. אתה צריך לדעת למה הוא עושה את זה, בפרט שהוא יודע שאתה עייף בסוף ואתה גם טרי ולא ופוטין הוא מדובב. הוא בא מהקגב עוד מגלגולו הקודם, והוא כנראה הוציא ממנו בחמש שעות מה שהוא רצה. אבל מצד שני, אם בנט היה נפגש איתו חצי שעה, היו אומרים, איפה הוא ואיפה נתניהו? כשהוא נפגש איתו חמש שעות, אז גם זה לא טוב, תדע מה, אבל בוא נראה את מה שדיברת עליו, את העניין הזה של הפניית הגב, ונדבר גם על זה. בבקשה. אנחנו מחכים לתקשורת הישראלית. תשאל, מה יש פה? תודה. שמע, יושב ראש ממשלת ישראל עם נשיא רוסיה, מה יש לו להגיד? מחכים לתקשורת הישראלית. התלות שלו בהם היא כל כך גדולה, שהוא מפנה את הגב לנשיא רוסיה, ועל מה הוא מדבר? איפה התקשורת הישראלית? אין לו בייס, אין לו קהל, אין לו תומכים במקום שהביא אותו למקום הזה. אז מה נשאר לו? את המלטפים בתקשורת. אני חייב להגיד לך שבסוף השאלה איזה סינק אתה מוציא, ואני אספר לך מעדות אישית. לא נראה לי שהסיפור הזה יצא פעם. פרסום ראשון, מה שנקרא. הייתי עם נתניהו, כשהוא חזר אז מעסקת המאה. נעמה יששכר עבר במוסקבה. כן, עבר דרך הקרמלין, הביא את נעמה יששכר, ונכנסו אז, העיתונאים היו בתוך החדר של פוטין, נכנסו פוטין ונתניהו עם הגברת נתניהו, ושרה נתניהו היא מסמנת איפה היא יושבת, ואתה רואה את ביבי נחרד. הם ישבו שם, כל הצמרת הביטחונית, והוא עושה ככה, זז באי נוחות, ואז אני לא זוכר אם פוטין הוא אחד מהצוות, תראו לה את הדרך החוצה. עכשיו, ואחר כך הלכו לכל העיתונים, אמרו, שמעו, הכנסנו אתכם פנימה, אל תוציאו את זה, אתה יודע, בצורה. ולא יוציאו. זה לא יצא, עד היום אני לפחות לא ראיתי. מה אני בא לומר? שגם אם אני אסן הכי גדול שיש לך, בסוף, אם אתה תופס איזה אירוע מביך, אתה יכול להוציא את זה ולעשות מזה עניין. והשאלה בסוף, האם זו הייתה פגישה מועילה או מזיקה? שמע, הוא תלוי. נראה שזו הייתה פגישה לא רעה. תשמע, הוא תלוי באשתו, הוא תלוי בתקשורת. כל אחד נשוי, למישהו נשוי, הוא נשוי לתקשורת. גם חיפש מים, הוא אמר שגם מים לא הביאו לו. תשמע, בוא נדבר קצת על התקציב. וכשהוא מהירדנים שיתנו שם מים. לא, שיתנו, יבקשו קצת מים כדי לתת לירדנים עוד תמורת כלום. בוא נדבר על התקציב. אני רוצה לשאול אותך, תהיה אמיתית שיש לי. האם התקציב עכשיו שיעבור, הוא באמת יושיב לכולם את התובנה בראש, שזהו הממשלה הזו, אחרי שהעביר התקציב, הולכת להאריך ימים ושנים, או שזה יהיה רק פתח למריבות עכשיו? כי המתח ירד, אפשר להתחיל לריב. שמע. אתה רואה שאת כל מה ששנוי במחלוקת, הם דוחים לאחרי התקציב, זה כמו אחרי החגים. אתה יודע, אתה מגיע אחרי החגים, הכל נופל עליך עכשיו, ועדיין הם לא מצליחים ליישב גם את הדברים האלו ביניהם. אתה יודע למה? לכן לדעתי... כי לתקציב, בשבילו להעביר, אתה לא צריך 61. בשביל להפיל ממשלה, אתה צריך 61. להפיל ממשלה בעזרת תקציב קל יותר מאשר להפיל ממשלה אחרי זה ב-61 אצבעות. אגב, הם טוענים שיכול להיות שיהיה להם איזה אצבע מירם, אני לא קונה את זה, אז התקציב יעבור. אחר כך אנחנו נראה כאן בלגן, אבל אם אתה שואל אותי אם זה יפיל את הממשלה, אני חוזר על הערכה שאמרת לך בהתחלה, שבשנתיים של בנט היא לא טיפול. כי לבנט אין אינטרס ללכת, לשקד אין אינטרס לפרק, לא רואה מישהו מהשמאל שיש לו אלטרנטיבה טובה יותר. זה כן. ינוע לפחות עד לרוטציה. כן, בוא נדבר קצת על הבנייה ביהודה ושומרון. שמע, 1,000 יחידות דיור זה לא כזו דרמה, אנחנו זוכרים מנות של 3,000 ו-4,000. 1,000 יחידות דיור, 980 משהו, זה לא באמת כזו דרמה. אבל מה שמעניין זה שים לב לתופעה של מרץ. איך הם ככה זוהמים, אומרים את מילות הכעס, מה שנקרא מילות הנימוסין של הכעס, ממשיכים הלאה. פעם הם אמרו במרץ שהם בשביל השלום יהיו מוכנים לבנות שטריימל. עכשיו בשביל הממשלה הם מוכנים לבנות התנחלות. מאוד מעניין, אבל מצד שני אי אפשר לומר שאין למרץ הישגים בממשלה הזאת. כמו? כששר ביטחון מעביר החלטה והם יודעים להגיד ניקח את זה לקבינט ולממשלה, זה דברים שלא היו. אתה רואה, ניצן הורוביץ הבוקר למשל מכריז שיש תרומות דם של הקהילה הלהט"בית, הם מצליחים להניע איזשהו סדר יום. ואת המזנונים בבתי החולים, בשביל זה הם נכנסו לממשלה. ההתנחלויות זה ראש סדר היום, אם אתה צריך לאפיין מה עומד בראש סדר היום שלהם, ברור שההתנחלויות הם בהתחלה. ובוא נראה אולי את הסמן הימני של הממשלה, השר זאב אלקין.
בלי סקית. זה לא עניין של סיוצים, ההחלטה על השיווק זה החלטה אמיתית, בסוף אנשים רוצים לגור בבתים, אגב בכלל כמדינה אנחנו מעוניינים לבנות כמה שיותר בכל מקום, בין השאר גם ביהודה ושומרון, אנחנו צריכים כמה שיותר דירות, אבל בסופו של, וכ10% מאזרחי מדינת ישראל גרים מעבר לקו הירוק, גם להם מגיע דיור, וזה חלק מהתהליך הטבעי. אני לא קובע לאנשי מרץ האם הם נוסעים לאבו מאזן או לא, אני הייתי נוהג אחרת, אז כמובן הם לא יקבעו לי ולא יכפו על ההקפאה ביהודה ושומרון. בהקמת הממשלה הזאת לא סוכם שתהיה הקפאה, וזה חלק מהביטוי הזה, החיים הנורמליים ביהודה ושומרון. אני לא קונה את ההקצנות המאוסה, אני לא אומר למרץ, הם לא אומרים לי, הכל מסודר ומתואם ביניהם, יש גבולות גזרה ברורים. אני לא יודע אם זה מתואם, אבל תדע, יש לך קרב, כמו שאמרת, עם כללי משחק, בינתיים אף אחד לא חורג מכללי המשחק. אז, אז, אז זה נקרא מתואם, אם יש כללי משחק, כל אחד יודע. זה לא שהם מתקשרים בבוקר, אומרים, עכשיו אני אבקוק אותך ותחזיר לי, כמו שהיה עם איווט ודרי בשעתו. כן. לא בטוח שזה לא בדיוק אותו דבר, כל אחד שומר על הבית שלו. אגב, אי אפשר בתוך הסיפור הזה, את ההישג הגדול של החרדים, בתוך מנות הבנייה של יהודה ושומרון, כמה מקבלת ביתר עילית? דירה אחת, זה יפה. דירה אחת? אתה יודע על כמה יחידות דיור אפשר לפצל אותה? יותר ממה שביבי הביא להם. לא, ביבי הביא להם הרבה, אלפי יחידות דיור, אבל לא, אבל טוב, גם זה השמח בחלקו. מיד אנחנו עוברים לאורח שלנו, שכבר ממתין כאן, מתחמם על הכיסא באולפן. חבר הכנסת מאיר פרוש, יהדות התורה, האורח המרכזי שלנו, ערב טוב לך. ערב טוב ומבורך. ראינו שיושבת ראש הקואליציה, עידית סילמן, מחפשת סידור חדש, אולי ביש עתיד, אולי תציעו לה ביהדות התורה? תבקש לך, אתה... יהדות התורה קוראים לה מיד הבחירות הראשונות יהדות התורה. היא לא החליפה שם, בגלל שהיא לא החליפה חברים. היא לא מכניסה סוגים כאלה וכאלה. יש לנו סטנץ את מי אנחנו מכניסים. ולא קל להיכנס לרשימה אצלנו, לא בגלל שלא מתחלפים, התחלפו. אולי בג"ץ יכפה עליכם אישה, והנה יש לכם מישהי מן המוכן. היא הולכת עם שביס, היא אדוקה מאוד בדקה. יש לנו מאבקים עכשיו עם הבג"ץ בדברים יותר חשובים. אולי יגיע אלינו עם זה. טוב, אתם... נשמע, כן. אוקיי. אני אומר, אתם כועסים על הליכוד שלא נתן לכם להיכנס לוועדות. מצד שני אומר דוד ביטן, שבכלל הרעיון לא להיכנס לוועדות היה של גפני וליצמן. ככה הוא אומר ברעיונות. אז תסביר לנו מה קורה פה, ואיך אתם מתכוונים לפעול אחרי הבג"ץ היום שדחה... רציתי להגיב בהתחלה על שאנחנו נלחמנו בליכוד. הליכוד הציע, גם ש"ס רצו מאוד ככה. כל אחד בסיבות תעבור, כל אחד בראייה שלו איך שהוא רואה את המלאכה בכנסת פה. וכדי להיות גוש, וזה שווה להיות גוש, אז אתה הולך עם הדבר הזה. בשבועות האחרונים אמרנו כבר, נראה לנו שזה כבר מיצה את עצמו, ובואו נתקדם לקראת הזה, אבל בכל אופן, אם אתה בגוש, אז אתה נשמע, לומר לך שזה בא מליצמן וגפני, זה חידוש שאני עכשיו שומע, לא מתייחס לדברים שאני... אני שמעתי עם דוד ביטן האשמה כלפי יהדות התורה, שהרעיון הגיע מהח"כים שלהם, אבל עזוב, אתה אומר גוש-גוש, אתה גם כבר מתחיל קצת לערער אודות הגוש, אמרת ברעיון, כמדומני אצל אבי ידידינו, שאולי הייתם צריכים קצת ללמוד מהשותפים של קורץ האוסטרי. למה התכוונת? הוא התכוון. אני הוא יודע... הוא אמר, אתה אמר, כן, הוא שאל. כן, הוא אמר ששם היהדות הדתית... שם חכמנו, זה היהדות... לא אני אמרתי, זה הוא אמר. היהדות הדתית נמצאת שם עם קורץ. אז זה... קורץ יכול ללמוד מאיתנו, יכול... כל אחד יכול לא, ללמוד. לא, אבל זה לא סוף שהייתה אחד... לך ביקורת פנימית. בוא נזכיר, לא, גם הצופים הביקור, שלנו. הביקורת שאני ואייכלר ביטלנו את זה... אתה טענת, שלחת בשעתו עם אייכלר, אני אזכיר לצופים. מכתב. לנתניהו, שהוא צריך לפנות את מקומו, במילים שלכם אמרתם לו את זה. לא אמרנו. לא קיבלת גיבוי מהחברים שלך, ואתה אומר עכשיו זו הייתה... לא אמרנו כך, אמרנו שמכיוון שאנחנו רוצים לשמור על הגוש שהוא קרוי ימין, למרות שהוא קרוב יותר למסורת, לכן אנחנו רוצים אותו, ומה שמציע זה רק נתניהו, נראה לנו שאם ייתנו כל מי שרוצים, אם זה יהיה נתניהו, יהיה נתניהו, אבל אם מישהו אחר יבוא, אני מביא 61 לתת, לא, העיקר שזה מהגוש הזה. ולא אהבו את זה, אז זה לא, אז זה לא צלח, אבל חבל. וזו הייתה טעות שלא אמרתם לנתניהו, שב בצד, תן למישהו אחר, והייתם היום בממשלה. אתה אומר שהמכתב שלנו אמר כך, שב בצד, לא אמרנו לשב בצד. אני חושב שמגיע לו את הזכויות שמגיע לו. גם מגיע לומר לו שאם אתה לא יכול, חבל שכולנו נסבול. תן לי מישהו אחר שיעשה את העבודה, או אתה אם אתה מסוגל. וזה מה שהיו צריכים לעשות. בינתיים אתם מנסים להילחם בקואליציה. לא, אבל יש לי עוד שאלה, סליחה שאני... בבקשה. זה רלוונטי גם עכשיו האמירה הזאת, כי אנחנו רואים את יולי אדלשטיין אומר, אם ייתנו לי להנהיג את הליכוד, אני יכול בלי בחירות... אני חושב שעכשיו זה לא רלוונטי, כי אף אחד לא נותן לו כלום. להם יש קואליציה. אם הם יפלו, או שהם רואים שהם הולכים ליפול, או אם תשמע שמישהו רוצה לעבור לגוש שלנו, אז תדבר אם זה רלוונטי. כרגע זה לא רלוונטי. מה, אתה יודע שגדעון סער אומר, אני מוכן ללכת עם, עם,
עם יולי אדלשטיין, אתה חושב שיולי אדלשטיין יכול לתת לו את מה שהוא קיבל עכשיו, להיות גם שר החינוך, גם שר המשפטים, גם זה עושים רק בחלוקת שלל, כאשר לפיד אומר, אני לא רוצה לקחת יותר מדי, והוא הצדיק, אם נקרא לזה סדום. כן. טוב, תשמע, אתם בינתיים מקדשים מלחמה בקואליציה הזו, לפני שבועיים, כמדומה, נכנסת לוועדת שלא חוקה. שלא נקדש מלחמה, כן. שלא נעשה את זה. ברור, זה ברור. נכנסת לוועדת חוקה, התיישבת על הרצפה, התחלת לקרוא תהילים בראש חודש, אחרי מה שגלעד קריב עשה בכותל, ושאלתי חבר שלך מיהדות התורה, איפה המחאה שלכם? למה רק פורוש? אז הוא אומר לי, פורוש פשוט יצאו עליו שמועות שהוא מנהל מסע ומתן עם הקואליציה, אז הוא היה צריך להזים אותם, זה הכל. גם טוב. העיקר שאני הייתי שם. לא מכחיש. אני צריך להכחיש, כל יום נגיד לך, אתה יודע מה, בוא ניקח את הנאומים, מי נוהם במליאה, מי לא נוהם במליאה, מי נוהם ולא שומע מה שהוא אומר, ותשמע, אם אני נגד הקואליציה הזו או בעד הקואליציה הזו, בחייך, אני שמעתי בבית כנסת שלי, בתפילת שחרית, שקרה מה שקרה, לא התייעצתי עם איש, לא באתי לא עם עוזר ולא עם צלם, באתי, אמרתי, אני אומר תהילים, עכשיו זה שנהיה מזה מאומה, אני שמח על כך, אז... חבל שלכולם לא נפל הרעיון הזה, אבל אם הייתי יום, אם הייתי מציע את הרעיון, יכול להיות שהיום אומרים, לא כדאי, בואו כולנו ביחד. אני זוכר שאני עזקתי את עצמי מעל דוכן הכנסת, ביצעתי את זה בישיבה של עשייה, בואו כולנו, מארבע פינות יש את המיקרופונים למעלה, בואו כולנו עם הזיכונים, נעשה את זה, אז לא רצו לעשות את זה, היה נראה ככה יותר מדי קנוי, כאילו ירושלמי. אני לא צריך להציע תמיד את מה שאני חושב שצריך לעשות. עשית את המעשה הזה. אני חושב שהוא היה חשוב. יש סיפור מופלא על אביך, הרב מנחם פרוש, שאני מדבר על התקופה הזאת, שרבין היה ראש ממשלה, שולמית אלוני הייתה שרת חינוך. הוא עמד על הדוכן ודיבר נגדה בחריף. הרב משולם נהרי סיפר לנו בשבעה. ואחר כך הלכו למזנון הכנסת, והוא אמר, צריך לשבת גם בשביל להסביר את הקטנים. הרב משולם נהרי סיפר לנו בשבעה, כשהקימו את ממשלת הרשע, קראו לזה, שרת החינוך. ממשלת השמד. תשמע, אבי זכרון הלוחה היה מעל בבת הכנסת, והוא התקיף את שולם את אלוני בצורה קשה ביותר, שלא משתמע לשום פנים, כן? אחר כך הוא פגש אותו יושב במליאת במזנון הכנסת, עם שולם את אלוני, אז הוא אומר לו, רב מנחם, מה, רגע, עכשיו עמדת בתור? משמע, אבל צריך לסדר את העניינים של החינוך, חינוך עצמאי. והשאלה שלי, כי הרמת לי להנחתה, למה אתם לא נוקטים באותה מדיניות? מה זה החרמות האלה? הרי זה לא הייתה, זה לא יפיין מעולם את יהדות התורה. רגע, למה? הוא לא מחרים, כשהיה צריך לסדר לאומן מתווה, הוא ישב עם השר כהנה. הוא לא, אבל החברים שלו מחרימים. כל אחד יש לו יציאות אחרות, כל אחד מדבר, רואים את זה גם במליאת הכנסת, אתה יכול לפגוש את חברי הכנסת שיהדות התורה, עומדים עם מלכים ומדברים, עומדים עם לפיד ומדברים, ומדברים. כנראה ברסמית, אני לא יודע בדיוק לפרש את ההסדר שביקשו של להגיע לזה. אני לא הייתי גם בישבה שארי דר הוביל את הרעיון הזה, ואחרים שלי, החברים שלי הסכימו לא, להחרים. אז אולי בשס זה עוד מקדשים את הדבר הזה. יכול להיות שאצלנו יש גם כאלה שלא רוצים לדבר, אבל חברים הכשרות, שלנו... מתווה הכשרות, רפורמת הכשרות שמוביל השר כאן, הוא אומר, אני מוכן לוותר על חלקים משמעותיים. הוא ישב פה שבוע שעבר ואמר, אני מוכן לוותר, לא... תבואו לדבר איתי. אתה לא... דיברת איתו, אולי תמשיך לדבר איתו. כשאנחנו נפגשנו עם השר מתן כאן, בעניין אומן, אני אמרתי לו, תשמע, אני נפגש איתך, אבל תדע לך שזה לא טוב שאתה פועל בדברים נגד הרבנים הראשיים. הוא לא חייב לפגש את חברי הכנסת. שיוכל לומר, אני לא דיברת עם הפוליטיקאים, הלכתי לרבנים, שישמע את מה שהרבנים... גם הרבנים לא מדברים איתו. שידבר עם הרבנים הראשיים, הוא יכול לדבר גם רב ראשי אחד. אתה יודע מה? אז הרב ראשי הזה אומר לו, בסדר? לא. הוא שומע, מה הוא צריך לשמוע את החברי כנסת? זה פעולה של הרבנות, הוא אומר שאתה... מה הוא צריך? הרב הראשי לישראל, אם הוא אומר לו, והוא ודאי אומר לו, אז מתן כאן יודע מה שצריכים לעשות. שלא יספר לך, הוא צריך לדבר עם החברי כנסת. זה בולשיט הדבר הזה. בוא נדבר על חוק הגיוס, אתה בשעתו ניהלת את המסע ומתן בשם יהדות התורה, גם חטפת על זה לא מעט. הנה אנחנו רואים חוק גיוס שמונח על השולחן, מורידים את היעדים. מה זה מורידים? חותכים אותם בלמעלה מ-50%. ואני אומר לך שלא נעמוד בהם, נו. אז אתה יכול לברר, להגיד תודה רבה. מה זה לא נעמוד בהם? רק שנייה, אני רוצה להזכיר את המספרים. אם היה... ב-2025, אני רוצה רגע להסביר את האמירה שלי. למה תודה רבה? כי אתם לא הייתם יכולים להעביר את זה, בגלל שמועצת גדולי התורה לא הייתה מאפשרת לכם. להישאר במצב בלי חוק, זה מצב הרבה יותר גרוע, ככה צדיקים זוכים ומלאכתם נעשה את זה. אני אתקן את השאלה שלך, אתה ועוד חברים שאלו אותי, איך אתה לוקח על עצמך את האחריות, יש לך חוק גיוס, חברים שלך ביהדות התורה, יש כאלה שאומרים, צריכים לגמור מזה, ואני אמרתי, יותר גרוע מהחוק הזה כבר לא יהיה. יש לנו כבר הצבעות של ליברמן, לפיד, הליכוד כבר הצביעו, כולם הצביעו על זה, אז למה אני צריך למהר עם זה? בוא נחכה עם זה. אני חושב שאם מגישים עכשיו, עד כמה שאני הספקתי לעבור על הכל,
הוא לא כזה רע כמו הקודם, אבל הוא מספיק רע. הרע בעיקר, אני רוצה שכולם מבינים. לא מספיק רע כמו הקודם, אתה אומר, הרע שבדבר הזה, המרכזיות של הרע בזה, זה שאם לא עומדים ביעדים, ואני אומר שלא עומדים ביעדים, אתה תגיד, לא עומדים ביעדים, פוקע, מה זה שלוש שנים שלנו? אנחנו 2,000 שנה בגלות, מה זה שלוש שנים? מספיק שנה אחת שיעמדו כדי שזה יתחיל. וחלילה וחס, אם לא עומדים שלוש שנים ביעדים, אין חוק, אין חוק, מה שדבר שקיים 75 שנה במדינה. זה הדבר הכי גרוע. בחוק הקודם, בשנת 2025, היעדים היו מעל 6,200. בחוק הזה, בשנת 2025, כולל שירות אזרחי, 2,800. זה ירידה של מעל 50%. עומדים בזה כבר היום. א', אל תגיד שומדים בזה. אתה יודע, אם אתה בדקת טוב את החוק איך שהוא מוגש עכשיו, אתה שומע שבפעם האחרונה שספרו, ב-2019, היה לנו 900 ומשהו. אז אנחנו לא עומדים היום ביעדים שכאילו אומרים לך שאנחנו עומדים. ב-19 היינו ב-900 ומשהו חיילים, לפי מה ש... מדד נומה החדשה. אחרי כן, אני מבדיקו אותו מבות. אני צריך לסמוך על נס, אני צריך... אתה יודע מה? אני לא בא להתערב מי שרוצה להתגייס, מי שהרב שלו אומר לו להתגייס, מי שאומר לו שיתגייס. אני לא רוצה להיות במצב שאני נמצא במדינה, שאם אין יעדים, אז שר הביטחון אין לו אפשרות לתת לי פטור למי ש... דיחוי למי שיושב ולמד. זה האסון של הדבר. אבל אמרת כאן משפט סיכום, או משפט התחלה, שבעצם אומר, החוק הזה הנוכחי, יותר טוב מהחוק שאיבט הגיש בשעתו, שבגלל זה לא נכנס לנו. בקטע של היעדים. ואמרתם יד שאנחנו לא נעמוד ביעדים, הרי הילד שקט תעיד לך שאני בוועדת שקט שלה אמרתי אנחנו לא נעמוד ביעדים, היו כאלה בינינו שאמרו נעמוד ביעדים ואני אמרתי לה לא נעמוד, והיא תמיד מזכירה לי אתה אמרת שלנו לא נעמוד ביעדים ואתה לא יכול לסמוך על הדברים האלו, ואם הקדוש ברוך הוא ידוע והמשגיחים אצלנו בישבות יצליחו להשפיע על כולם ולא הולכים לצבא, אז אין חוק שיכול לדחות? רק דוגמה אחת, יש עוד דבר, למשל מתווה הכותל, מה שכן מאפיין, אני חושב שצריכים לומר את זה שנים על גבי שנים, כאשר ממשלות הימין נתנו לנו כסף, השמאל היה תמיד אומר שאתם לא נוסעים בנטל, ולא הולכים לצבא, ולא מגיע לכם, אתם מעלוקות. איך נותנים 30 מיליארד שקל לערבים? הם לא נוסעים בנטל, והשמאל נותן את זה היום. טוב, עכשיו יש לכם כאן מעט רגיל. זה, יש לכם מיקרופון ביד? צפרו, תקרו לחברי כנס מהשמאל, תשאלו אותם את השאלה הזו, איך אפשר לתת? בוא נדבר על מתווה הכותל. בוא נדבר על מתווה הכותל. כשהייתם בממשלה, התנגדתם למתווה הכותל שהממשלה כבר אישרה אז, והוא תקוע עד היום. בעוד שבוע המדינה צריכה לענות לבגץ, מה עמדתה לגבי מתווה הכותל? עכשיו, בוא נאמר אימור פרוע שהממשלה לא הולכת בדיוק לקבל את חוות הדעת של יהדות התורה ולהעביר אותה איזה איז לבגץ. הם כנראה יתנו משהו מקל יותר. בדיעבד לא היה כדאי שתתפשרו אז כדי לא לקבל היום משהו הרבה יותר מיטיב לרפורמים? בוא נאמר כך. כאשר סיפרו לנו שבממשלה זה עבר, אני, מאיר פרוש, אני לא יכול להגיד לך ש... אני, מאיר פרוש, צעקתי גיבלד, איך יכול להיות שהולכים לכזה דבר? איך? היו כאלה שאמרו שיש לזה הסכמה של רבנים, ושהתברר כנראה של... יש שני שרים לא, איתם. לא, אבל... מה שמתברר שבסוף כנראה לא הייתה הסכמה של רבנים. הקופן, אבל היום כולם מתנגדים לדבר הזה. אני לא שמעתי אף פעם ביהדות, מבחינה השקפתית, שאני מאחר ויכול להיות שאני לא ארוויח, אז אני מלכתחילה מבטר. אתה אומר ביהדות, עדיף אני... להיות צודק מאשר חכם, זה מה שאתה אומר, זה המסר. לא יודע, אני, ביהדות אין את האמירות האלו, וביהדות יש, כך צריך לנהוג זו הלכה, כך צריך להתנהג. אבל השיח, אני לא יכול לבד... הבונטון אומר כך, כשהרב עובדיה, זיכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה, והרב אלישיב היו פה, הם בעצם אישרו את רחבת הכותל הרפורמים. אני ברגע... לא... שהם נעלמו. אתה אומר בשמם... ומי שקובע את הטון זה גדולי התורה החסידיים, אז החרדים הקצינים, וגם מה שהסכימו בעבר, לא מסכימים כיום. א', כשאתה הזכרת את שניהם, מי שהזכיר את שניהם, הזכיר גם את הרב אוזנר כחסיד. עכשיו, אני לא רוצה לומר בשם מה שאני יודע לגבי הרב אלישיב, ואני גם לא רוצה לומר מה שאני יודע לגבי הרב עובדיה, ואני ודאי שלא רוצה לומר מה שאני יודע לגבי הרב אוזנר, אבל אני לא חושב שהם הסכימו. לא חושב, בלשון המעטה, לא חושב שהם הסכימו. מה אתה יודע? זה מעניין. לא, מה, אתה אומר לי שאנחנו החסידים מסכימים, זה לא נכון. זה לא נכון. או שאנשים לא הבינו במה מדובר, לא הבינו שמתחת לרעיון הזה של מצווה הכותל, אתה מכיר באופן רסמי, בתנועה הרפורמית כגורם, ואתה עושה אתם חלק מוועדה, חלק מנושא שמנהל את העניין, ועכשיו כולנו מבינים מה המצב. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך קצת על שיווקי הדיור. עכשיו, הנה, בביתר עילית, ברוך השם, אישרו דירה אחת. אני לא מדבר על כמה, לכמה יחידות דיור אפשר לפצל אותה, אבל כשאנחנו באים ומבררים, אומרים לנו, תקשיבו, אנחנו רוצנו כל מה שיש. הממשלה הקודמת שלכם החרדים לא הכינה.
אני אף פעם לא ישבתי באגף התכנון, לא במשרד הפנים, לא במשרד ראש הממשלה, ואני לא ניהלתי את עיריית ביתר עילית. אני יודע, כן, כאשר עמדו לפני כינוסי הוועדה, ראש עיריית ביתר עילית תמיד היה מפעיל אותי, את הרב אריה דרעי. אני מבקש ממני שאני אדבר עם אלקין. אבל אני מוכן, כזה... לא מוכן עכשיו כלום. יכול להיות שאני מוכן, אין מושג. צריכים לשאול את ראשי הערים על הדברים האלה, אני לא יודע. כאשר הממשלה הקודמת הייתה, אני צריך לשאול דבר על 700, בעל 1,101, היו דירות, למה עכשיו לא היה, אין לי מושג. טוב, אתה מתחמק, אתה בעצם לא מגנה את... אני לא אמרתי שקר, אני אמרתי את כל מה שאני יודע. אני רוצה לסיכום לשאול אותך, אנחנו שומעים לך ביקורת נוקבת על הממשלה, וקוראים גם מעל גיליון המבשר, שתחת המפלגה שלכם. אז אני שואל אותך, לאיזה פורוש להאמין? האם לרב מאיר פורוש, שמותח ביקורת נוקבת על הממשלה, או לבן שלך ישראל פורוש, שעמד בוועידת השלטון המקומי ואמר, בנט יותר טוב מנתניהו, אצל ביבי היה סגר בחגים, אצל בנט לא. על הקטע הזה הוא אמר, וגם אני חושב שאני אמרתי את זה, אני לא יודע באיזה טון הוא אמר את זה, אני יודע לומר את זה בטון הזה, לגבי החגים, התקופה של בנט הייתה יותר טובה לציבור החרדי. יכול להיות בגלל שהיינו אחרי חיסונים, יכול להיות שהסכנה לא הייתה כזו גדולה. מודה במקצת. כש... אני לא... עוד פעם, הפעם, בשנה הזו יכלו לנסוע. מה קרה בפעם הקודמת, אנחנו יודעים... או שנתניהו אמר לנשיא אוקראינה. או שאנחנו יודעים שהיה חיסונים. לא תמוך שבנט או נתניהו. והפעם היו... אז בנט לא כזה גרוע. גם אתה אומר. אוי, לתת 40 מיליון שקל לרפורמים זה גרוע. להחזיק בממשלה שלו את מרץ, את מפלגת העבודה ואת הרפורמי הזה, ואת כל כוחות השמאל, שאיך מדברת ההיא היום במפלגת העבודה, אנחנו הולכים לשחרר את הכותל, שהוא לא יהיה, הוא יהיה שווה בשווה, ולא יהיה קצת לאנשים וזה, הוא... כל מי שמחזיק ממשלה כזו, ואתה יודע שרצים למוקטה, כל הדברים שבנט כאילו היה איתנו, והיום הוא ממש איתם, והוא מנהיג את זה, אז כל תאונת דרכים שיש שם, זה על שם הנהג בנט. חבר הכנסת, הרב מאיר פרוש, תודה רבה. תודה רבה. פרשת השבוע, פרשת חיי שרה, תראה, כל הפרשות של ספר בראשית מופלאות, אבל זו... כל הפרשות מופלאות, בוא נראה אותך גיבור גדול מעז לומר על איזושהי פרשה בתורה, בכל ספר שתבחר, שהיא לא מופלאה. לא, הפרשות האלה מיוחדות, וזו מיוחדת שבעתיים, כי זה על שרה, על רבקה, בדרך כלל מדברים על האבות. היווצרות האומה, הגדרת האימהות. וכאן גם על האימהות. יש כאן הרבה שיח על האימהות. תשמע, שולח אברהם אבינו את אליעזר, העבד שלו, למצוא קלה לבן שלו. עכשיו, זה לא סתם קלה, זה אחת מאימהות האומה. והוא הולך אליעזר ברוחו של המשלח אברהם, והולך לאפיין את הקלה. מה הוא מחפש? כישרון, יכולות, יופי. מה הוא מחפש? מוביליות. גומלי חסדים, גומלת חסדים. זה המבחן שהוא עושה לה, הוא מבקש בורא עולם תעזור לי, ושם על הבאר הוא עושה לה איזה שמבחן, אם היא גומלת חסדים, התקבלת. ויש פה מוסר גדול, אתה יודע... חסדים לא רק לאנשים, גם לגמלים. כן, מי שתגיד שתי וגם לגמליך אשכה, זאת אומרת, כן. בצורה מופלאה. אנחנו בעידן של יכולות, ויש פה מסר גדול שהתורה מעבירה לנו, שעם כל החשיבות ועם כל הכבוד לכל התכונות והכישרון והיכולות והמראה, בסוף הדבר המרכזי שמאפיין אותנו כעם, זה גומלי חסדים. הרי כתוב שמה שלוש הוא מה זו, מתייחס במה? רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. אלו התכונות המרכזיות שלנו, אז כאן בכנסת כולם ביישנים, כולם רחמנים וכולם גומלי חסדים, כידוע. זה כידוע. אגב, זו אחת ממילותיו של הקדוש ברוך הוא. הרי אנחנו בתפילת 18 אומרים, גומל חסדים טובים, וחסד טוב זה חסד שהשני לא מרגיש, שזה יפיין את אברהם, כן. שפתח את האוהלים שלו לכל, את רבקה שנתנה, אתה יודע, מכל הלב, לא רק לאליעזר, אלא גם לגמלים, באמת, תכונה מופלאה. אז אתה אומר גם פה בבניין, כולם גומלי חסדים, כולם. תמיד טוב שתי לסיים. שתי וגם לגמלי חשקה. תמיד טוב לסיים. בכוח נותנך, גם אם אתה לא רוצה. תמיד טוב לסיים בהומור, אין כמו הומור. אנחנו מסיים את שחור לבן לערב, תודה רבה לצוות מאחורי הקלעים, תודה רבה אבי. ניתן לצפות בנו גם באתר בחדרי חרדים, אתר ערוץ 7, אתר אקטואלי, אתר כל הזמן. תודה רבה, אנחנו נהיה פה שוב בשבוע הבא. שבוע טוב.